ראש הממשלה. איזה כבוד. מה אתה עושה פה? הזמנתם בייביסיטר? קיבלתם ביביסיטר. איפה הילדים? אבל אתה ראש הממשלה. אתה תשמור לנו על הילדים? תראו, זה או אני, או ציפי ובוז'י. לא. בוז'י, הילדים שלנו צריכים לשמור עליו. אז עד שנחזור לא יהיה לנו בית. בבחירות הקרובות, אתם בוחרים מי ישמור על הילדים שלנו. בבחירות הקרובות מצביעים רק הליכוד.